היי דוד, מה נשמע? תמצא לי בבקשה דירה, אני ממש חם לי קנייה, יש לי כבר תקציב כזה וכזה, אני לא צריך לבוא לראות אותה, רק תקרא לי ואני חותם את החוזה. לא פעם ולא פעמיים כבר אמר לי לקוח שמכיר אותי וסומך עליי, שהוא לא רוצה בכלל להגיע לראות את הדירה, אין לו זמן, אין לו את הסבלנות לזה, שאני אמצא לו משהו טוב הוא יבוא לחתום על החוזה. ואני אמרתי תמיד, ואני אמשיך לומר, כל עוד אני יכול, חברים, אין דבר כזה לקנות דירה בלי לראות אותו, ואין דבר כזה לסמוך עליי או על אף אחד אחר בעיניים עצומות, וללכת כעיוור בחושך אחרי בעל המקצוע. בתחום הזה, כמו בהרבה תחומים אחרים, זה לא שאלות של שחור ולבן, או כן או לא. יש פה הרבה שיקול דעת, הרבה דברים, בכל דבר יש יתרונות וחסרונות, והתפקיד שלי כמלווה משקיעים הוא באמת להציג בפני הלקוח את כל סל השיקולים, ולפעמים אין אמת ושקר. יכול להיות אחד אוהב טעם וניל, אחד אוהב טעם שוקולד, ולפעמים אפשר לדעת את זה רק כשמגיעים לשטח ומבינים ברגליים ובעיניים ובריחים ורואים את הסביבה. ושמחתי השבוע לשמוע גם מעורך הדין אסף פונקלשטיין בהרצאה שהוא נתן ללקוחות שלי בקורס מרוויחים בטוח, בדיוק את אותו דבר. אסף אמר להם, חבר'ה, אל תקחו עורך דין ותבואו רק לחתימת החוזה. תהיו מעורבים, זה אחריות שלכם. בסופו של דבר, עורך הדין נותן לכם שירות, ואתם צריכים להבין מה בדיוק קורה שם. תשאלו אותו אם אפשר לקבל טיוטת החוזה, אם יש איזה פערים בין הצדדים, אם יש עוד דבר שכדאי לבדוק. ושמחתי לשמוע את זה, כי גם אני מאוד מאוד אוהב לקוחות שהם מעורבים, שהם שואלים שאלות. מכל תלמידיי השכלתי. חברים, כשמבקשים ממני לעשות עוד בדיקה, להסביר יותר טוב, גם אני נכנס יותר חזק לעניין ומרגיש יותר ביטחון, ולפעמים עולים דברים חדשים שלא חשבתי עליהם בעצמי. לכן אני ממליץ לכל אחד, תהיו מעורבים, תיקחו בעלי מקצוע טובים, וכל הזמן תבקשו מהם את ההסברים, את המידע, וככה ביחד בעל המקצוע ייתן לכם את מה שאתם צריכים, אבל האחריות בסופו של דבר היא שלכם.